פגיעה לבריאות של כולנו, ואם לא כולנו אז רבים. אם עד לא מזמן צוללים הכירו, רק הם בעצם הכירו את הטיפול בתא לחץ, מתברר שחוקרים ישראלים מצאו שאפשר לטפל בו בתאי לחץ גם בנפגעי ראש ולהגיע לתוצאות מדהימות. תאים שהיו פגועים, תאים בראש, במוח, שהיו רדומים, חוזרים לחיים אחרי הטיפול בתא לחץ ומשפרים את החיים של החולים באופן דרמטי, צריך לומר. והבונוס, שיפור גם בתפקוד המיני. הכתבה היא של רותם אברוצקי, התחקיר של איתי אלנאי, תרופת תא לחץ. הגוף שלנו יודע לעשות דברים מדהימים. יודע לחדש כלי דם, יודע לחדש רקמות. אבל מה? הוא חייב שיהיה לו את התנאים הבסיסיים שמאפשרים לו לעשות את מה שהוא עושה. מה אנחנו עושים בתא לחץ? אנחנו מתייחסים קודם כל לחמצן כתרופה. ולמעשה כשאנחנו לוקחים בן אדם ומכניסים אותו לתוך התא ודוחסים את האוויר, אנחנו מעלים לו את כמות החמצן שנמצאת לו בריאות, בדם וברקמות השונות. דוקטור שי אפרתי, פנימאי ונופרולוג בכיר בהכשרתו הראשונית, לא תכנן או רצה לעסוק ברפואה היפרברית, כלומר באמצעות טיפול בחמצן הנעשה בתנאי לחץ סביבתי מוגבר או לנהל תא לחץ. אבל יום אחד ביקשו ממנו בנימוס תקיף לעשות זאת מנהל בית החולים. ומכאן לכאן הדבר התגלגל שהתחלתי להתעניין בזה יותר ויותר, ולמישהו שאוהב פיזיולוגיה כמוני, זה כמו גן משחקים. ולפני שנמשיך בסיפור שלנו, כמה מילים על תא לחץ ולמה בכלל המציאו אותו. לשם כך נצלול לעומק הים, לסביבה הטבעית שתא לחץ מנסה לדמות. ככל שאנו מעמיקים בצלילה, כך גובר הלחץ הסביבתי הפועל עלינו. אטמוספירה אחת לכל 10 מטרים. האוויר שאנו נושמים הופך לנוזל, ממש כמו הפחמן הדו-חמצני שמצוי במשקאות מוגזים למשל. כשאנו עולים שוב לפני הים, האוויר חוזר למצבו המקורי ומתנדף. וכאשר חלילה אנו עושים זאת מהר מדי, במיוחד לאחר שהות ממושכת יתר על המידה במעמקים, האוויר שב באחת ממצב נוזלי לגז בצורת בועיות קטנות, ואנחנו לוקים במחלה מסכנת חיים ששמה דקומפרסיה. במקרים שכאלה, תא הלחץ מדמה כאמור את הלחץ החלקי שהופעל על הצולל בעומק הים, וכך הבועיות הסוררות שמשוטטות ברקמות ובכלי הדם מומסות שוב לנוזל, ותחת בקרה רפואית משוחררות ומתנדפות באיטיות מן הגוף. זה התחיל מעולם הצלילה, ותראה איפה זה גומר היום. המקום גדל לממדים שהוא היום, בעיקר סביב המחקר שאנחנו עושים במוח. וגם הסיפור הזה זה סיפור אקראי. הייתה בחורה שבאה לטפל בפצע ברגל, והיא עברה גם אירוע מוחי. וכשהביאו אותה לטיפול, הביאו אותה עם כיסא גלגלים, כי לא יכלה ללכת. היא גמרה את הטיפול מעבר לזה שהפצע ברגל נרפא, היא גם קמה והלכה. עכשיו, כשאתה רואה מקרה ראשון כזה, אתה אומר, עזוב אותי, לא ראיתי. יש מקרים, אני לא יודע להסביר. ואז היה מקרה שני ומקרה שלישי, ואחרי המקרה השלישי אתה אומר, אוי ואבוי, אכלתי אותה, עכשיו אני צריך להתעסק גם בזה. במקום הזה בדיוק, מגיע סיפורם הלא יאמן של סימה פייגנבוים, לילך זוננשיין ונבוא ערד. הם נפגעו בתאונות קלות יחסית, החלימו לכאורה, אולם לא שבו לאיתנם. ורק בתום מסע קפקאי, ממושך, מייסר ומפרך במיוחד, הגיעו באקראי כמעט לתא הלחץ של דוקטור אפרתי. לפני 7 שנים עברתי תאונת דרכים בדרך לעבודה, חטפתי מכה רצינית בראש. הנפילה מהמתקן המתנפח הייתה מגובה. מדברים על שבר אפשרי ברובת העין. מה שקרה זה שהוא פגע לי בגלגל הקדמי, העיף אותי, אני עפתי מעל הרכב שלו בעצם.
נחתתי עם הראש. ניתוח כמה שעות, הילד יוצא מהניתוח, החלמה כמה ימים במחלקת עיניים, הולכים הביתה. הגעתי למיון, בדקו אותי, עשו לי סיטי מוח, אמרו שאין עדות לדימומים בתוך הראש. העין מחלימה, ונבוא מתלונן על מיגרנות קשות. הוא שוכב במיטה מהצהריים, והוא סובל. בימים עברו והכאבים לא פחתו. ורק הפכו להיות יותר גרועים. נרדם, ישן שעות על שעות בערב, בקושי קם למחרת בבוקר. הוא לא היה ילד, הוא היה כמו קשיש בן 80. היה רופא אחד שהחליט שזה בעצם דיכאון ופוסט-טראומה, וכל הפגיעה שלי הקוגנטיבית היא בכלל מדיכאון ופוסט-טראומה, והפנה אותי לבית חולים של וטה בעצם, לבית חולים לחולי נפש. בן אדם קיבל חבלת ראש קלה. דוגמה הקלאסי זה בן אדם שנוסע באוטו, תאונת דרכים. המוח והראש עושים תנועה כזאת. נפעים קדימה ואחורה במהירות גבוהה. אם זה נע במהירות שונה, הדבר שיש ביניהם יכול להיקרא. ואז אם כלי הדם הקטנים האלה נקראים, נוצר מצב שאין לנו מספיק חמצן באזור שמראש הוא עם חוסר חמצן יחסי. האנשים האלה אומללים, פשוט אומללים. כי מה שנפגע אצלם זה התפקוד בדרך כלל הקוגנטיבי. הדרך להשוות את זה זה כאילו המחשב עושה ריסטארט כל 5 דקות, אבל הוא שכח לעשות הסייב לפני. תפקוד הכללי הוא תפקוד לא טוב, הוא לא יכול להתרכז, המצב רוח שלו גרוע. ממש הרבה מאוד תופעות שבינם לבין העין כבר לא נראה קשר. הייתי בטיפול בבית לוינשטיין משהו כמו 4 שנים, שם הצליחו לעשות שיקום נוירו-קוגנטיבי חלקי. עושים את ה-CT, עושים את ה-MRI, רואים ה-CT תקין. באים לבן אדם, מה אומרים לו? אתה מריא, אין לך בעיה. אבל כשאנחנו עושים את הבדיקות הפונקציונליות, אנחנו רואים תכלס את התפקוד. זה קודם כל לכי לפסיכיאטר, כי משהו לא בסדר אצלך. הבעיה היא ביולוגית, זה לא בעיה נפשית. לקחתי את כל התרופות האפשריות, מסמים קלים לקשים, ועד קנאביס רפואי. היו לי תקיפי זעם נוראים. זאת אומרת, מצבים שאני מתיחה את הידיים שלי בקיר, צועקת. איבדתי צלם אנוש. אני, לפני שהגעתי לכאן, הייתי כבר על סף אובדנות. אני מאוד חליתי אחרי הנפילה של נבו, מחלת סטרס קלאסית. חליתי במה שהובחן חצי שנה אחרי הנפילה שלו כפיברומיאלגיה. שאני מקבלת את ההבחנה, אני מדברת עם סבתא של נבו, והיא אומרת לי, תראי, כשטופלתי בתא לחץ, היה שם מחקר על פיברומיאלגיה. אז תבואי אליהם, אולי הם יכולים לעזור לך. אנחנו יכולים להגיד שאחרי כל פגיעת מוח, או כל פגיעת ראש, יש בסופו של דבר ברקמת המוח כמה דרגות של נזק. ובפגיעות קלות יותר, יכול להיות מצב שאין נמק, אבל יש רק אזור שהוא מטאבוליק דיספנקשן, זאת אומרת, האזור נפגע ברמה כזאת שהתאים באזור הזה לא מתפקדים, אבל הם עדיין לא מתים לגמרי. וזה המקום שהטיפול בתא לחץ יכול לעזור, כי אלה התאים שעם החמצן אנחנו יכולים להחזיר להם את התפקוד התקין. הממצאים העולים מהמחקר שנערך בתא הלחץ של בית החולים אסף הרופא הם לא פחות ממהפכה, ואפשר בהחלט שמעבר לריפוי ומזור לחולים, הם יניבו בהמשך הדרך גם פרס נובל, ואולי אפילו הצלה של ליגת הפוטבול האמריקנית מפני קריסה. לא פחות. NFL star Chris Borland was known as a fearless player. But after one season, he quit because he was afraid of head injuries. I couldn't really justify playing for money, and I think what I wanted to achieve put me at too great of a risk, so I just decided on another profession. Now, Borland's called the most dangerous man in football, a powerful symbol of the NFL's growing concussion crisis. לפני חודשים אחדים יצא לבתי הקולנוע הסרט קונקשן. בארץ קראו לו בלתי הפיך. I found a disease that no one has ever seen. Repetitive head trauma chokes the brain. הסרט מבוסס על סיפורו של הפתולוג דוקטור בנט אומלו, שחקר את מוחותיהם של שחקני פוטבול אמריקניים, ובהם מרק ובסטר, שסבל ממחלת השיטיון. הבעיה בפוטבול אמריקאי, שהחבר'ה שם שמשחקים פוטבול מפתחים דמנציה ואלצהיימר בגילאי 30, היא בדיוק זאת. את זה אנחנו יודעים היום.
זה חבלות ראש, זה concussion. And in football, one has to expect that almost every play, and every game, and every practice, they're going to be hitting their heads against each other. Each time that happens, it's around 20 G or more. That's the equivalent of driving a car 35 miles per hour into a brick wall, 1,000 to 1,500 times per year. הממצאים החמורים שגילה בשעתו דוקטור אומלו באמצעות ניתוח שלאחר המוות יכולים עתה להתברר באמצעות הדמיה פונקציונלית של המוח, שיישום ייחודי שלה פותח אפוא בידי צוותו של דוקטור אפרטי. הדמיה נקראת ספקט MRI, ועכשיו, לאחר שהתבררו הממצאים, שחקני פוטבול רבים כמו קריס בורלנד חוששים לחייהם, והליגה, שלא לומר משהו מהחלום האמריקני, בצרות צרורות. הטיפול הוא פה, ואנחנו יודעים לטפל, ולמעשה המחקרים שמובילים היום בעולם בנושא הזה, הם באים מפה, פה בארץ ישראל. ואני מגיעה באמת לתא לחץ, עושה טיפול בתא לחץ, מרגישה יותר טוב, ואנחנו מדברים תוך כדי, ואנחנו מנהלים שיחת מסדרון, ואומרת לו, כן, גם עם הנפילה של הבן שלי שהביא אותי לפה, אז בעצם אין לאף אחד תשובה להגיד על הכאבים, והוא שואל אותי יותר. הוא אומר לי, תשמעי, זה נראה כמו פגיעת ראש אחרי אובדן הכרה. כל מה שאת מתארת הוא קלאסי, בואי תשלחי לי את החומר. הבן שלי הקטן, הוא קרא על זה באינטרנט, והוא קבע לי תור. אמרתי לו שאין דבר שיעזור אחרי כל מה שעברתי, והגעתי למשיח. ואז אנחנו יכולים להסתכל על המוח, ולראות את האזורים שאין בהם נמק, שהם לא מתים לגמרי, אבל הם לא מתפקדים. ואלה האזורים שאנחנו יכולים להחזיר אותם לתפקוד עם הטיפול. שי שולח אותנו לבדיקת ספקט, והבדיקת ספקט מוכיחה בדיוק את מה שהוא חשב. רואים ממש בצורה ברורה, רואים שיש פצע בתוך הראש, ממש פגיעה מוחית. במיפוי מוח יצא שבערך 50% מהמוח אצלי היה לו פעיל, שזה עומד בניגוד לגמרי ל-CT ול-MRI שעשו לי. לא צריך להיות מומחה ברנטגן כדי לראות את ההבדל המאוד דרמטי בין הלפני ואחרי. כשכאן אנחנו רואים כבר את החישובים והעיבוד מחשב של ההפרש בין זה לבין זה. כשכל מה שאדום זה שיפור של 50% ביותר. זה לא סתם שיפור בזרימת הדם אל המוח, שזה אנחנו יכולים לראות אחרי טיפול בתא לחץ, אלא אנחנו רואים גם הגדלה בנפח הדם בתוך כלי הדם במוח, שזה בעצם מעיד על כך שיש יצירת כלי דם חדשים. כשאנחנו בודקים פעילות מוחית, אנחנו רואים שבכל נקודת זמן, הניצולת מהמקסימום פעילות המוחית הוא רק בין 5% ל-10%. אין לנו חמצן ליותר. בכל נקודת זמן, המוח מנצל את כל החמצן שמגיע פה משני הצינורות האלה. כיוון שאנחנו לא יודעים ליצור פה עוד צנרת ולהעלות את ההשרה, הדרך היחידה להעשיר את הרקמה הזאת זה על ידי זה שנעלה את הכמות של החמצן שעובר דרך הצנרת. וזה התא לחץ. תייצא שעם הטיפול בתא לחץ אנחנו יכולים לחדש רקמת מוח. מה שנקרא rejuvenation. מהטיפול ה-30 ומעלה הפכתי להיות בן אדם חדש. אני לא יכולה להגיד שאני 100% חזרתי לעצמי, אבל חזרתי, אני חושבת, 15 שנה אחורה, אם זה מבחינת החיוניות. התפקוד שלי היום עשרות מונים טוב יותר ממה שהיה לפני, התא לחץ. הזיכרון לטווח קצר שלי פעיל יחסית, קיבלתי חזרה את היכולת לקרוא, לדמיין כשאני קוראת. ממש קיבלתי אותו בחזרה, מכל הבחינות, באנרגיות, בחיוכים, בשמחה של הילד שחזרה. תפקוד בבית ספר. פשוט בן אדם אחר. והילדים שלי קיבלו אימא. זה משהו שאני אמרתי אחרי החבלת ראש ואחרי שהבנתי את כל ההשלכות שלו, זה שבחיים אני לא אעשה ילדים. התא לחץ התחיל לעבוד והתחיל להשפיע, וראיתי את כל השינוי בחיים שלי, וראיתי כמה הוא עושה לי טוב. החלטתי שכן, כן רוצה להביא ילדים לעולם. זה היה לי מאוד מאוד חשוב לפני התאונה, וזה היה אחד הדברים שמבחינתי, אחד הוויתורים הכואבים. ומבחינתי, הסיבה היחידה שאופיר נמצאת בחיים שלי עכשיו זה התא לחץ. יש נדבך נוסף שאנחנו לומדים אותו בשנים האחרונות, שהופך את הנושא של טיפול בתא לחץ למרתק עוד יותר. וזה כל הדבר שקשור לתאי גזע, מה שאנחנו קוראים סטם סלס. זה חלקי חילוף
והם נמצאים במצב רדום. ואז על ידי זה שאנחנו מכניסים את הבן אדם לתא, מעלים את החמצן חד ומורידים, אנחנו גורמים לשחרור עצום של תאי גזע לדם. ואז הם מתחילים לעבור חלוקה ולהתחלק ולצאת לכלל הגוף. והבן אדם כרגע סוג של חזר לתקופה העוברית שלו. ובמקום הזה אתה בעצם מביא אותנו לשאיפת השאיפות של כולם. הרצון להיות צעירים יותר, ויש אפשרות כזאת בעצם. זה לא מדע בדיוני. חד משמעית, וזה המחקר שאנחנו עושים עכשיו. ואם כבר צעירים יותר, אז בהתאמה גם ערים יותר, אפילו מבחינה מינית. כי בצילו של הלחץ שבתא, גם באזור החלציים נצפית התפתחות דרמטית. זה MRI של הפין, כשאנחנו מסתכלים מלמטה, שהצבעים האדומים צהובים משקפים לנו זרימת דם. אז פה אין זרימת דם, וגם ויאגרה שאמורה להרחיב את הכלי דם, לא עזרה פה. שימו להם מה קורה אחרי הטיפול. נדלקו על הביורים האלה. נוצרו פה מחדש כלי דם חדשים, ויש לנו זרימה מדהימה חזרה. זה השינוי בפין לפני ואחרי, וזה המוח לפני ואחרי. אז לא רק שיש לו יותר שכל ויותר יכולת קוגנטיבית, הוא גם יכול לתפקד מבחינה מינית יותר. הוא יכול ליהנות, הוא גם נהנה מזה. האגדה מספרת שהזמר המנוח חובב הניתוחים הפלסטיים מייקל ג'קסון רכש לעצמו תא לחץ פרטי כדי להחיש את תהליך ההחלמה. כמוהו, גם הטניסאי נובק ג'וקוביץ', המדורג כיום ראשון בעולם, נוהג להיכנס יום-יום לתא לחץ כדי לסייע לגופו להתאושש מהפציעות ומעומס היתר בגין האימונים המפרכים והתחרויות התכופות. אם מסתכלים על לוח עבודה שלו ולוז פעילות שלו, זה מטורף. זאת אומרת, מי שיעבוד בלוז כזה, חייב לגמור בפציעות כל הזמן, כי בזמן אימון ובזמן משחק בקצבים האלה, הגוף רק נהרס, לא נבנה. מה שג'וקוביץ' עושה, הוא בסוף כל יום ואחרי כל משחק נכנס לתא לחץ. ההנחה היא שבכל משחק ובכל פעילות אקסטרים כזאת, יש תמיד פגיעות קטנות בשרירים בגוף. שאם הוא יעשה מנוחה מספיק גדולה, הם ירפו. אבל הוא לא מאפשר לעצמו את המנוחה. עכשיו, אצלו זה קריטי, כי כל אליפות שהוא יפסיד, או כל משחק שהוא יפסיד, יש לזה משמעויות עצומות. מבחינה כלכלית. מבחינה כלכלית, חד משמעית, אז אין לו בעיה כלכלית, אז דואגים להביא לו את אותה לחץ לאן שהוא צריך. בעקבות ג'וקוביץ' והצלחתו המסחררת, עוד ועוד ספורטאים מבקשים לעבור טיפולים בתא לחץ, וכמובן, גם יותר ויותר חולים ששמעו על התוצאות המעודדות של המחקר העדכני. אולם לפחות בשלב הזה, הם יצטרכו לעשות זאת על חשבונם הפרטי. ממש כמו סימה פיינגנבוים, לילך זוננשיין, או נבו ושרון ארד. 375 שקלים עלות הביקור היומי בתא, כפול ימי הטיפול המומלצים. בדרך כלל, לא פחות מ-30 או 60 לכל סבב. כסף קטן, ביחס לעלות התרופות שהחולים חדלים ליטול, בתום הטיפול המוצלח בחמצן, תחת לחץ סביבתי מוגבר. אז מה עם תא הלחץ? הבחיני שאלת מבט שני בדבר הכנסת תא הלחץ לסל הבריאות, מוסר במשרד הבריאות כך. טיפול בתא הלחץ הוא חלק מסל הבריאות לכל התוויה שיש לה תוקף מקצועי ונחשבת לפרקטיקה רפואית מקובלת. בימים אלו מבצע מנהל טכנולוגיות הערכה מחודשת בדבר היקף המידע התומך בהתוויות נוספות על אלה המסופקות כיום במימון ציבורי. כמו כן, לא מן הנמנע שבקרוב יצטבר מידע משמעותי נוסף בדבר ההתוויה של פגיעות ראש לאחר חבלות, PCS, ועל פיו יבחן שוב משרד הבריאות את שאלת מחויבות הקופה לספק את הטיפול גם בהתוויה זו. היות שהליך בתא לחץ כלול בסל עקרונית וחפוף להוכחות רפואיות מתאימות ומספקות בדבר יעילותו, הרי אין מקום לכלול טיפול בתא לחץ לכל התוויה שהיא במסגרת הביטוח המשלים. זו לשון התגובה. אנחנו רק רוצים להעיר כאן שתגובת המשרד מבטיחה לכאורה בחינה מחודשת של רשימת ההתוויות המזכות בטיפול בתא לחץ במסגרת סל הבריאות. אבל צריך להבין שקופות החולים וחברות הביטוח מיישרות קו עם משרד הבריאות, וכך כל עוד המשרד אינו מכיר בהתוויות הנוספות מעבר לרשימה ההיסטורית, לא יהיה אפשר ליהנות משיפוי בגין עלות הטיפולים העדכניים בתא לחץ באמצעות הביטוחים המשלימים. עד כאן בעניין הזה.